יש חידוש מאוד יפה שקראתי בספר משך חוכמה. משך חוכמה זה ספר על פרשיות השבוע, יש לו גם ספר אור שמח על הרמב"ם. הוא כותב שם דבר נפלא. בגמרא במסכת יומא כתוב, הביא את זה הרמב"ם הלכה למעשה בהלכות תשובה. 4 סוגי כפרה. מי שעבר על מצוות עשה, עשה תשובה, מוחלים לו. מי שעבר על לא תעשה, תשובה תולה, יום הכיפורים מכפר. מי שעבר על כריתות ומיתות בדין, תשובה ויום הכיפורים תולים, ואיסורים ממרקים. מי שעבר גם על חילול השם, תשובה, יום הכיפורים ואיסורים תולים, ויום המיתה מכפר. 4 סוגי כפרה. אז אומר האור שמח בספר משך חוכמה בפרשת תשובה. חידוש מאוד יפה, ואני משתדל כל שנה לעשות אותו. אומר אנה מילה, כשאתה בא לבקש סליחה מבית המשפט על כבודו של מלך. אני לא יכול לבוא לשופט ויגיד לו, אדוני השופט, תסלח לי שפגעתי בכבודו של מלך. מי יכול למחול על כבודו של מלך? מלך שמחל על כבודו, אין כבודו מחול. אני לא יכול לבקש סליחה מאדם רגיל, משופט או מבית משפט, על זה שפגעתי בכבודו של המלך. מי כן יכול למחול? המלך בעצמו. אומר המשך חוכמה, יש רגע אחד שהמלך בעצמו יורד אלינו ברגע הטהור ביותר בשנה. שעם ישראל נמצאים בשיא הקדושה שלהם. יום שלם לא אכלו, לא שתו, לא היה להם זמן לדבר לשון, רק היו בבית הכנסת כל היום. ברוך השם, בארץ ישראל לא נוסעים במכוניות. היום הכי יפה, הכי קדוש, הכי טהור, כולם סולחים זה לזה, לבושים כמלאכים. בשעת הנעילה המלך בעצמו יורד אלינו. מי שמבקש סליחה בשעת הנעילה, אבל מעומק ליבו, על החילול השם שהוא עשה. אם חלילה הוא עשה איזשהו משהו בשדה תעופה ליד כולם, וכולם ראו בן אדם דתי ואמרו, אוי לאותו אחד שלימדו תורה, מי זה האלוקים שלו שככה זה התורה שלו וכו', הוא מחלל את שמו של בורא עולם בעולם, גם על כריתות ומיתות בדין. יש רגע אחד בנעילה שבו אתה מבקש סליחה מבורא עולם, והקדוש ברוך הוא ישתבח שמו לעד, הוא המלך, הוא יכול למחול על כבודו, בשעת הנעילה. לכן, כל יום, היום הקדוש הזה, יום הכיפורים, אנחנו מבקשים סליחה. כמובן לפני כן, אנחנו צריכים לסלוח למי שפגע בנו, והחידה כותב שאם אנחנו פגענו במישהו ולא ביקשנו ממנו סליחה, גם עבירות שבין אדם למקום לא נמחלים. לכן חשוב מאוד לוותר על האגו, להוריד את האגו ולבקש סליחה ממי שפגענו בו. אבל בשעת הנעילה, שזה הרגע של השיא, כל אחד ואחד יתפוס את עצמו ברגעים הכי לא טובים שלו במהלך השנה האחרונה או במהלך השנים האחרונות, ויבקש סליחה מעומק ליבו מבורא עולם. והכי חשוב, קבלה לעתיד. קבלה לעתיד זה שאני באמת בורא עולם, הבנתי את טעותי, אני לא אעשה את זה יותר. ובעזרת השם, בשמיים יפסקו כמו המשך חוכמה, וימחלו לכל עם ישראל, בין על עבירות קלות, בין על עבירות חמורות, ובעזרת השם נצא לחיים טובים ולשלום.